ערב טוב לכולם, ערב טוב לרב מניס. ערב טוב, how are you? Long time. Very long time. These are very long days. Long nights. מאוד. נפל פה טיל ממש ליד פה בתל אביב. ובדיוק שני, נפל רסיס של טיל, ושני אנשים הלכו, הם הלכו ככה, יש וידאו, רואים אותם? וממש אחרי שנייה זה נופל. משהו לא יאמן. אז פה המציאות ממשיכה להיות מטורפת. ואנחנו מתקרבים לחנוכה. אנחנו לא הספקנו אפילו לדבר לפני השיעור, אני לא יודע אם זלמן אמר לך על מה השיעור. אבל אני חשבתי שזה יהיה טוב וזה יהיה זכות שנקבל איזושהי הכנה לחנוכה הקרוב. איך אנחנו אמורים לחגוג את חנוכה הקרוב, איך אנחנו יכולים לפתוח, לנצל, לממש את האנרגיה המיוחדת שיש בחג הזה, איך אפשר לייצר את הניסים שהיו בחנוכה, או אפילו גדולים יותר מזה, מה אנחנו יכולים ללמוד מחנוכה, לאן שתיקח את זה, מבחינתי. אבל כן, שנהיה מוכנים לחנוכה. שנה שעברה עשינו שיעור מאוד מיוחד על חנוכה, שאגב, ממש ממש מתכתב עם התקופה הזאת. אני לא יודע אם הרב זוכר, אבל עשינו שיעור על הסיפור של חנוכה כמשל להטרדה מינית או פלישה או כל מה שנוגע בהקשר של פלישה למרחב הפרטי או אונס, וזה היה שיעור מאוד מאוד עוצמתי. והיום כשבאמת ארץ ישראל חוותה פלישה כזו, גם אונס כפשוטו שנשים חוו, וגם באמת שפלשו לנו לארץ, וככה טימאו אותנו וחיללו את החללים הפרטיים שלנו ואת ימי הקודש שלנו. אז באמת שיעור שגם כל מי שפה, אם לא שמעתם, אני אשים פה קישור, וממש ממש כאילו השיעור הוקלט היום. מאוד מאוד רלוונטי, אבל אני חושב שהפעם אולי אנחנו זקוקים לדברים יותר אופטימיים. זלמן הציע שנדבר על מלחמת יחסי הציבור בעולם, ויש כאלה שרוצים לדבר על המלחמה, רוצים שזה, אבל אנחנו פה כבר חיים את המלחמה, אנחנו צריכים חיזוק ואופטימיות לקראת חנוכה, לחוות את חנוכה כמו שצריך. להגביר באור ובשמחה, כמו שחנוכה נועדה לעשות. חשוב להגיד לכל מי שפה, שאנחנו לא סתם עשינו את השיעור הזה ביום שלישי, בדרך כלל אנחנו עושים את השיעור בימי חמישי או רביעי, הקדמנו את השיעור בגלל שהרב מניס פרידמן והצוות שלו נמצאים כרגע בקמפיין לגיוס כספים ומימון כדי להמשך הפעולות שלהם. אז אנחנו כבר כמה ימים דוחפים ומקדמים את הקמפיין הזה, וברוך השם הרבה תרמו. ברור לי, ואני קולט מהשטח, שלפחות פה בארץ אנשים בכל הנוגע לתרומות הם היום מאוד מונחים לתרום לנושא של המאבק המלחמתי, חיילים, יושבי העוטף, אז קצת קשה להם לשמוע על תרומות שהן לא קשורות בזה ישירות, אני מבין את זה. אבל אני כן חושב שכדאי וראוי שתיקחו את ההזדמנות הזו להביע את הערכה שלכם ואת התמיכה שלכם בעשייה של הרב מניס, שכמובן קשורה ישירות. אנחנו ראינו שמתחילת המלחמה היה פה שיעורים שתמכו וליוו והדריכו והובילו והאירו אור בתקופה מאוד חשוכה,
אז גם מה שאם זה נראה לכם איפשהו לא קשור, זה מאוד קשור, וזה מאוד מחזק, וזה מאוד, מאוד רלוונטי. אז אנחנו נשלח פה קישורים, אני רואה שדינוש נמצאת, והיא תשלח פה את הקישור לתרומה, ואנחנו ממש ממש נשמח אם אתם תתרמו מה שאתם יכולים, ותשתפו ותעזרו, כי בכסף הזה אנחנו נוכל לתת לכם עוד שיעורים, ונוכל להוציא עוד ספרים, ונוכל לעשות עוד פרויקטים, ובעזרת השם שהרב יגיע גם לארץ, אז שגם לזה זה יעזור, שיבוא לבקר, ונכון לעשות לכם אירועים, אז קחו בחשבון את הליווי הרוחני שלכם, ואת ההשערה הרוחנית שלכם לשנה הקרובה, ויש לכם פה זכות להשתתף בזה, במשהו שהוא עולמי. אז זה מה שהיה חשוב לנו להקדים את השיעור עבור זה. הרב, אתה רוצה להוסיף משהו בעניין הזה? Of course. I know it sounds a little bit funny. Everybody is sending money to Israel. it's okay. אז כולם שולחים כסף לישראל, אבל אנחנו מבקשים מכם עכשיו לשלוח כסף לארצות הברית, אבל הכל זה אותה מטרה, אותו מאמץ. Yeah, it's a small world. Okay, so Hanukkah this year is very different. The message is very different. Hanukkah was a milchama, but it was also a miracle of the light. It's a miracle of light and it's a milchama. But we pay very little attention to the milchama and we make a very big deal about the lights. Let's see if we can understand a little bit of the matzav the way it is today. I think this will help a lot in our own head to understand what's going on. We have two enemies. Esav, Edom, and Yishmael. Officially, there's supposed to be four Goliut, and Edom is the last. But the Arizal says that there is really a fifth Galut, and that is Golus Yishmael. And it's going to be a very difficult Golus, because Yishmael has a lot of Schuyot. They don't believe in Avodah Zarah, never. They pray a lot, and they have Brit Milah. That's why it's going to be very hard. But what makes it hard? Because they pray a lot, that's going to be very hard. Because they don't have Avodah Zarah, that's why it's going to be hard. Let's understand what's going on in our world. We have to understand a few things. Number one, in 70 years, we have made no progress. How is this possible? I was reading Sichot from the Rebbe. All the Sichot that the Rebbe spoke about the Matzav Bitchoni in Eretz Yisrael from 1956. It's a big sefer. Look at this. Wow. Look at this. מה שם הספר? קראתי ואין עונה. The Rebbe complained.
that people from Israel, from the government, come to him for advice, but they never listen. Anyway, you open up the Sefer. No matter what year the Sicha was given, it sounds like yesterday. The same issues, the same problems, the same discussions. Nothing has changed in all these years. How come? Also, why is Hamas or the others, why are they so determined that they have to be anti-Semitic everywhere in the world? So people say because they want to take over the world, they want to have Sharia law all over the world. That doesn't make sense. Why? למה זה לא הגיוני? זה מה שהם רוצים. I'll explain in a minute. So, Bekitzur, what is the difference between Esav and Yishmael? Yishmael had a problem with Yitzchak. Esav had a problem with Yaakov. What does the Torah say about Esav and what does the Torah say about Yishmael? We know that Esav is a ish sadeh, yodea tzayid, v'al charbucha tichye. Esav is a hunter. He's a fighter, he's a hunter, he's a conqueror. What do we know about Yishmael? Pere Adam. Pere Adam. Yado bakol v'yad kol bo. Which we'll explain in a minute. And the problem began because Sarah said, lo... Shalach es ha'omav es b'no, ki lo yirash ben ha'omo hazot im b'ni im Yitzchak. That was the declaration of war. Lo yirash. Yishmael does not inherit together with Yitzchak. B'Yitzchak yikore l'chazora, not Yishmael. So the difference between Esav and Yishmael is that Esav is a hunter and Yishmael thinks that he inherits. This will explain everything. For 2,000 years, we have a problem with Esav. Esav is Edom, Edom is Rome, Rome is Christianity, Christianity is most of Europe. And for 2,000 years, we have a problem. But how interesting, Christians never wanted to kill out the Jews. Christians never wanted to commit genocide. Because without Jews, Christians don't know what to do. You see, when a hunter wins and is successful, he wants to be able to show who he beat up. Like, for example, what do people who hunt bears, what do they do after they kill the bear? They hide all the evidence? No.
They make a rug out of it. They take it home so that they can show everybody, look at the size of that bear that I killed. If they're hunting deer, what do they do when they kill the deer? They hang the head on top of the fireplace in the living room. They don't want you to forget that there was a deer. People who commit genocide, they don't want any remembrance. They don't want any zecher of anything left of their enemies. Because Yishmael thinks he's an inheritor. He thinks that he is the Yoresh. As long as there is a Jew alive, it threatens him. Because the Jew is the Yoresh. So to Yishmael, he doesn't want to win a war. He doesn't think he should have to have a war. He thinks the land is his land, Birusha. It makes so much sense. When we want to give him a state, he says no. That's crazy. You want a state? I'm giving you a state. You're giving me my land? What a chutzpah. What an insult. It's my land, Birusha. Don't give me a gift. And even if I beat you up militarily, that's what's going to make the land mine? No, it's mine already. I am the Yoresh. Now we understand why we have not communicated at all in 70 years. He says, I am the Yoresh. And you say, yes, but we're a democracy. So what? who are you talking to? But we have a better army, but we beat you. Who are you talking to? We'll give you a little of this. We'll give you a land. We'll give you. You'll give me? I'm the Yoresh. Avraham took Yishmael to the Akedah. So here's the nekuda. Everybody understands. You cannot buy Eretz Yisrael. You can't conquer Eretz Yisrael. You can't give Eretz Yisrael as a gift. The only way to have Eretz Yisrael is to inherit. From whom? From Avraham. They say they inherit the land from Avraham. And we say, but we are a democracy. I say, who are you talking to? Who are you talking to? And then you say, we will beat you up. We will fight you to the end. So what? So what? Even if we're dead, the land belongs to us. We are the Yoresh. We say, but you kill babies. Of course, a baby inherits. A baby inherits. If there is one Jewish baby in the world, the whole Eretz Yisrael belongs to him. So babies are not innocent. Babies are the biggest threat. And that's why we can't give it away either.
you can't give away a Yerusha because it belongs to your grandchildren who are not yet born. Now the problem is clear. We are so used to fighting with Esav that we're using the same tactics with Yishmael as if he was Esav. Let's understand Esav for a minute. רגע, בוא נתרגם. Go ahead. Okay. אז חנוכה זה חג שקשור, יש בו שני מוטיבים מרכזיים אפשר להגיד. אחד זה המוטיב של המלחמה, שהמכבים, שהחשמונאים ניצחו את הרומאים, את היוונים במלחמה, ובעצם כבשו מחדש את הארץ, קיבלו עצמאות מדינית מחדש. והשני זה המוטיב של האורות, של הנס שהיה עם המנורה, עם השמן, חנוכיה. בדרך כלל באמת כשאנחנו חוגגים את החג אנחנו לא כל כך מתייחסים לצד של המלחמה, לא כל כך לומדים על זה, גם הספרים של המכבים, מכבים א', מכבים ב', לא נכנסו בתוך הקאנון של התנ״ך, אז אנחנו לא כל כך מתעסקים בעניין הזה של המלחמה שהייתה שמה, ומאוד מאוד מאוד מתעסקים באורות. אז יש פה איזשהו מסר שאנחנו ננסה לקשר בין חנוכה לבין היחס עכשיו אולי בין מלחמה לאורות, ולפני כן בואו ננסה אז באמת להבין את סוגי האויבים שהיהודים מתמודדים איתם לאורך השנים. יש לנו בעצם כמה אויבים שכל פעם אנחנו נחשבים שאנחנו בגלות תחתיהם, שהם השולטים עלינו או אנחנו נאבקים מולם. המרכזיים שבהם זה אדום וישמעאל, זאת אומרת עשיו וישמעאל, הגלות של אירופה, של הנוצרים, והגלות של ארצות האסלאם, של הערבים. אז רשמית היה אמור להיות ארבע גלויות, ואדום, הנוצרים, היה אמור להיות האחרון. זאת אומרת, אחרי היציאה מאירופה וסיום הגלות באירופה, זה היה צריך להיות הסוף. אבל הארי הקדוש הוסיף שלמעשה זה לא יהיה הסוף, אלא יהיה עוד גלות אחת אחרונה, והיא תהיה קשה מכולם. זה הגלות של ישמעאל. הסיבה שהגלות של ישמעאל תהיה קשה מאוד היא בגלל שלישמעאל יש הרבה זכויות שלעשיו, לאדום, אין. הזכויות האלה זה קודם כל שהמוסלמים לא מאמינים בעבודה זרה. אגב הרב, אבל זה מעניין שלפני שהאסלאם הם היו עובדי אלילים ממש ממש ממש, היה להם עובדים כל מיני תקסים הכי פגנים שיש, ועד לא, רק שהם התחילו עם העבודה עם האסלאם, אז באמת הם ניקו את זה, את כל הדבר הזה, והיה להם כל מיני אלילות וכל מיני דברים חולניים. אבל ברגע שהם באמת לקחו את האסלאם, אז הם באמת לא עובדים עבודה זרה, ומחוברים להשם, אז זה מאוד מייחד אותם, כי בזה רק היהודים והם אולי יש להם את זה במשותף. הדבר השני זה שהם מתפללים הרבה ובכל הלב, אז יש להם מאמינים באל אחד, מתפללים הרבה, ועושים ברית מילה. אז זה שלושה דברים מאוד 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 חזקים, שמאוד מדמים אותם ליהודים. הם גם לא אוכלים חזיר, זה נחשב, אה? אז יש להם דברים שבעצם נותנים להם זכויות מול הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אז מה פה עושה את זה קשה? הרי כל הדברים האלה יש גם לנו. גם אנחנו עושים את הדברים האלה, אז כביכול זה לא אמור לתת להם יתרון עלינו. מעניין לראות שהרבי מלובביץ' ליווה את ישראל ממש מהקמתה וכל מלחמותיה, ויש ספר שמאגד את כל השיחות שלו בנושא של ביטחון ישראל ומלחמות ישראל, והזעקות שלו והביקורת שלו והדברים שהוא אומר לא השתנו בכלל, הם רלוונטיים להיום כאילו הם נאמרו ממש היום. כי אנחנו לא עברנו שום סוויץ' תודעתי, אנחנו בדיוק באותה תודעה שהיינו כשהקמנו במלחמת העצמאות, אותו דבר עד היום אנחנו באותו דבר. ומה הדבר הזה שאנחנו תקועים בו? אנחנו תקועים בזה שאנחנו מדברים שפה שונה לגמרי
מהשפה של מי שאנחנו נלחמים בו. זאת אומרת, ישמעאל, מבחינתו, הוא היורש של הארץ. בואו ננסה להבין שוב את ההבדל בין עשיו לישמעאל, כדי להבין למה ישמעאל, מה שמגדיר אותו, המהות של הזהות שלו, זה העובדה שהוא היורש של הארץ. עשיו, כתוב עליו שהוא איש יודע ציד, זאת אומרת, הוא לוחם, הוא כובש, הוא מאוד חזק, הוא עוצמתי, יש לו הרבה רכוש, יש לו הרבה... זה הדברים שמאפיינים אותו. ומבחינה הזאת, הנוצרים, שהם עשיו, הם שלטו ביהודים, אבל הם לא רצו להשמיד אותם. כי למעשה הזהות שלהם, זהות של צייד, הייתה תלויה דווקא בזה שיהיה יהודים. שיהיה את מי לצוד, שיהיה את מי לרדוף, שיהיה את מי להשפיל. שיהיה את מי לתלות את הראש שלו בסלון, כמו שתולים את הראש של האייל שצדים. שיהיה את מי לנצח. שיהיה את מי להראות שהנה עכשיו הם הברית הישנה, הם עכשיו מושפלים, השם עזב אותם, ועכשיו אנחנו השולטים. אז אי אפשר להשמיד מישהו כשהזהות שלך תלויה בזה. יש לך זהות של צייד, אתה צריך שיהיה לך את מי לצוד ואת מי להראות שאתה הרבה יותר חזק ממנו ורלוונטי ממנו ועוצמתי ממנו. אז הם היו צריכים את היהודים. אז הם אמנם מתעללו בהם, אבל הם תמיד רצו שישארו היהודים. לעומת זאת, מה אנחנו יודעים על ישמעאל? ישמעאל אנחנו יודעים שהוא בעצם מהרגע הראשון מתווכח עם יצחק לגבי מי הולך לירוש את הארץ מאברהם. מי זה שעשה את העקדה? מי זה שעשה את הברית מילה? מי הוא הבן הבכור של אברהם? מי הוא הבן היחיד של אברהם? כל הדברים האלה זה ויכוח קשה שקורה בין ישמעאל ליצחק כבר אז, עד שבאמת שרה אומרת, לא ירש בן העמה הזאת את הארץ, כי ביצחק היא קרא לך הזרע. זאת אומרת, יש פה איזושהי הכרזת מלחמה על ירושה. על מי הם הראויים, המתאימים, הנכונים, לקבל את הארץ. וכשזה סוג המלחמה על ירושה, אז השאיפה היא להשמיד. להשמיד ולמחוק מפני כדור הארץ את האויב לירושה. אם המתחרה שלי לירושה ייעלם וימות, אז אני אוכל לטעון את הזהות שלי. שאני בעצם היורש של אברהם אבינו, אני העם הנבחר, אני עשיתי את העקדה, אני מי שבעצם מגיע לו ארץ ישראל. אז כל עוד שאפילו יש תינוק יהודי אחד קטן בעולם, הוא עלול לטעון שכל ארץ ישראל שייכת לו, כי הוא קיבל אותה בירושה. אז אסור שיהיה אף יהודי, וזה מה שראינו בשביעי באוקטובר, את השאיפה למחוק ממש, למחוק כל זכר ליהודים, שזה משהו שנובע מהמקום הזה של ישמעאל שרוצה לטעון את הירושה, ולא מהמקום של עשיו שרצה פשוט לשלוט או לצוד את האדם השני. אגב, אמרו פה שהיו פה כמה שכתבו שהשואה הייתה ניסיון למחוק את היהודים לגמרי, אז בואו נדייק שהשואה היא לא הייתה פרויקט נוצרי, היא לא הגיעה מנצרות, והנאצים היו אתאיסטים בעיקרון והיו נגד דת. זה מאוד קשה לישראלים, כשאני הייתי באנגליה, אז אנשים שואלים אותי, מה אתה? הייתי אומר אני יהודי. עכשיו לא הייתי דתי, הייתי אומר אני יהודי, ואז מה אתה? אז הם אומרים אני לא כלום, כי מבחינתם אם הם לא דתיים אז הם לא נוצרים. אבל ישראלי חושב לעצמו שנוצרי הוא נוצרי גם אם הוא לא דתי, אז מבחינתם הנאצים הם נוצרים גם אם הם לא היו דתיים, אז בגלל זה זה מבלבן אנשים. אבל לא, זה לא, הנאצים לא היו נוצרים. אפשר לא להיות נוצרים, אפילו אם אתם אירופאים, הם לא היו נוצרים, אז השואה היא לא פרויקט נוצרי. הנוצרים רצו, הם לא רצו להשמיד את היהודים. רצו להשפיל אותם, רצו לשלוט בהם, רצו לצוד אותם, אבל לא רצו להשמיד אותם. הערבים, המוסלמים, רוצים להשמיד. אז כנגד הטענה המאוד חזקה הזאת של אברהם נתן לי את הארץ, אני היורש האמיתי של הארץ, מה שאנחנו משיבים להם, התגובה שלנו זה, אבל אנחנו דמוקרטיה, אבל אנחנו הצבא הכי חזק בעולם, אבל אנחנו רדפו אותנו באירופה ובאנו לפה, כבר היינו פה קודם, אז אנחנו באנו לפה למקלט או לא משנה מה.
אז הטענות שלנו הן מאוד חלשות ומאוד לא רלוונטיות, הן שפה אחרת לגמרי מהשפה של הטענה שהם באים ואומרים. אנחנו בעצם לא מנהלים איתם שיח, לא מנהלים איתם דיאלוג, אנחנו לא עונים להם לטענה שלהם, אנחנו מדברים בתדר אחר לגמרי, בטענות אחרות לגמרי. Let's talk about Asa for a minute, yeah? Yaakov says to Esav, "Mechor li eps ha-bechora. You are the bechor. Sell it to me. I'll buy it from you." Esav says, "Sure. Lama li bechora. What? You don't want to have the land? You don't want to be the Yorish?" Esav says, "I don't need to be a Yorish. Whatever I want, I will take bekoach. I don't need sgulot. I don't need to be the bechor. I'm a hunter. If I want the land, I'll take the land. If I want a different land, I'll take a different land. I don't need to inherit." Also, Esav and Yaakov made a deal. Esav will take Olam Hazeh, and Yaakov can have Olam Haba. What does that mean? All Gashmiut belongs to Esav. Yaakov can sit and learn Torah, and be mitpalel, and meditate, and fast, and have the whole spiritual world to himself. Many years later, Esav and Yaakov get together. And Yaakov shows Esav everything that he has. His wealth, his sheep and his goats and his servants. And Esav said, "Hey, hey, hey, you can't have that. You are my enemy. I knew it." Esav was very upset that Yaakov took the brachot. Why? Because the bracha was, "V'yiten lecha elekim, Mital HaShamayim," which is okay, but Mishmane HaAretz? Oh no, that's mine. You can't steal what's mine. So when he met Yaakov, Yaakov showed him that the bracha had been fulfilled. And Yaakov had Mishmane HaAretz. So they compared. And Esav said, "I don't need your gifts. Yesh li rav." And Yaakov said, "Yesh li kol." Yaakov said, "I have the bracha of Mishmane Haaretz, but I have all that I ever going to get. That's it. Yesh li kol. The whole bracha is fulfilled. I have the gashmis that I need, and more I don't need." So Esav said, "Yielecha mashalecha. In that case, keep it. You're not threatening me. I have a lot. And you have also? Okay, you can have. Yielecha mashalecha." And they made peace. Esav doesn't need to be a bechor. He thinks he can take whatever he wants, be'egrof. So now, Esav is not threatened anymore. Yishmael is now threatened because we came back to Eretz Yisrael.
Yishmael was convinced that we're not Jewish anymore. Of course the Jews inherit, because they are ideological descendants of Yishmael, not biological. They're intermarried. They are not Semites anymore, because they married people from Ham. Shem are Semites. If you marry Ham, then your children are not Semites anymore. So their argument is, we are keeping the path of Avraham. What was Avraham? No idols, Brit Milah, and Tefillah. That's what it means, they have zuchuyot. Not they're very good and they deserve. The fact that they don't have Avodah Zarah doesn't mean anything, and the fact that they have a Brit Milah doesn't make them holy, and the fact that they pray doesn't mean that they're good. The zuchuyot means they have a claim. They can argue that they are Yoresh because of what they do. What about people who are actually descendants, biological descendants of Avraham? No, they stopped being Jewish. And that's why the strongest argument they have is that the people who came to Eretz Yisrael in 1948 are not Jews, they're just Europeans who want the land. Why do they have to make such an argument? Because that's their only defense. If we are really Jews, then it's over. It's finished. They have no more claim. So if we are the biological inheritors, then it doesn't matter whether we are davening and praying. Doesn't matter if we have a bris milah, and it doesn't matter if we're even oved avodah zarah. A yoresh is yoresh. It doesn't matter. You don't have to be religious to be an inheritor. You don't even have to be mechuyav in mitzvot. You're a tiny baby, and you inherit everything. יש מזרחן מרדכי קידר, שהוא פרופסור, שהוא מסביר שההגעה של החזרה של היהודים לארץ ישראל עבור האסלאם, זה הוא קורא לזה קצר תיאולוגי. זה תמיד מה שאהבתי את המונח הזה, theological shortcut. Shortcut, should I say? כאילו כמו קצר שיש בחשמל, שנפל לחשמל, שברגע ש... Short circuit. Short circuit, כאילו זה הכל משתבש. ברגע שחזרנו, הכל משתבש. כל התוכנית שלהם, כל החזון שלהם, זה כל הרעיון שהם הגרסה האחרונה ביותר, הדת האחרונה המעודכנת ביותר, הברכה של השם שורה איתם, הכל קורס. אבל באמת אנחנו לא משתמשים במסר הזה. אז יעקב... ועשיו. יעקב אומר לעשיו, מכור לי את הבכורה. ועשיו בעצם מסכים. הוא אפילו אומר, למה לי בכורה? באותו רגע הוא רוצה את, את הנזיד, ולא אכפת לו מאותו רגע בבכורה. למה? איך זה שהוא ככה בקלות מבטר על זה? כי הוא יודע שהוא צייד, שהוא בריון, שהוא חזק. הוא לא צריך ירושה בשביל לקחת את מה שבא לו. מה שהוא צריך הוא ייקח בכוח, במוח, ועוד יותר כוח, אבל הוא ייקח. הוא לא צריך ירושות. אז עשיו ויעקב, חוץ מזה גם עושים עסקה. עשיו הולך לקבל את העולם הזה, ויעקב את העולם הבא. זאת אומרת, כל הגשמיות של העולם, השפע הגשמי מגיע לעשיו, והרוחניות, התורה, מגיעה ליעקב.
אז עשיו מבסוט מזה, אין לו שום בעיה. אבל אחרי הרבה שנים, הם נפגשים, ויעקב מראה לעשיו את את העושר הגשמי שגם יש לו. וזה כאילו מפר את העסקה. זה כבר מעצבן את עשיו, זה כבר מאיים עליו. כי הברכה הייתה שיעקב קיבל מיטל השמיים ומשמני הארץ. זאת אומרת, הברכה באמת שדדה וגנבה מעשיו את מה שהיה אמור להיות לו בהסכם. כי מיטל השמיים זה הרוחניות, זה אוקיי, זה הולך ליעקב. אבל משמני הארץ זה הגשמיות, זה כבר היה צריך להיות של עשיו, וזה פתאום הולך גם ליעקב. וזה מאיים על עשיו. אבל אז הוא אומר, יעקב מביא לו הרבה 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 מתנות, ועשיו אומר, יש לי רב, אני לא צריך, יש לי הרבה, יש לי הרבה הרבה דברים. יעקב עונה לו, יש לי כל. זאת אומרת, מה שאתה רואה זה כל מה שיש לי, לא יהיה לי יותר, אני לא צריך יותר מזה. וזה מרגיע את עשיו. כי עשיו אומר, טוב, בן אדם צנוע, הוא לא הולך לקחת ממני את כל העושר של העולם, וכל מה שאני רוצה בגשמיות עדיין נשאר שלי, אני תמיד יכול לקחת את זה. אני לא צריך להיות הבכור. אין לי מה להיאבק איתו על להיות הבכור. ישמעאל זה אחרת. ישמעאל רוצה להיות הבכור, הוא רוצה להיות אנחנו. הוא היה בטוח שאנחנו הלכנו ולא נחזור. עזבנו, התערבבנו עם גויים, גרנו באירופה, נהיינו, אנחנו כבר לא רלוונטיים. אנחנו איזשהו מיעוט קטן, בארצות אסלאם זה היה נקרא דימי, שמים עליהם אפילו חסות, הם לא רלוונטיים. הם, לעומת זאת, יורשי העצר של אברהם, הם ממשיכים את מסורת אברהם במלוא הפאר, הם כובשים את כל העולם, מביאים את המסר של אברהם, אבינו. הם הילדים הנכונים, ולכן להם יש את הזכות על הארץ. אז כשאנחנו אומרים שיש להם זכויות, שהארי הקדוש אמר שיהיה קשה מאוד הגלות של ישמעאל, בגלל שיש לישמעאל הרבה זכויות, הכוונה לא זכויות שהוא קדוש ושהוא טוב, ולכן יש לו זכויות. הכוונה היא, יש לו טענות וזכויות שבאמצעותם הוא יגיד, הארץ מגיעה לי. אני שומר את מסורת וברית אברהם, וזה מביא לי את הארץ. מה הזכות היחידה שיש ליהודים על הארץ? זכות ביולוגית. זכות של הברכה עברה דרכנו, דרך שרה עמנו, ליצחק וליעקב. הזכות הביולוגית הזו היא יותר חזקה מהזכות הנרכשת של ישמעאל. כי כשזה נוגע לירושה, ירושה היא לא תלויה בהישגים של הבן אדם, במה הוא עשה, איך הוא היה, אם הוא היה טוב, אם הוא לא היה טוב. כל הרעיון, כל המהות של ירושה זה שאפילו תינוק יכול לקבל ירושה. ירשת משהו, לא עבדת על משהו. אז הזכות הביולוגית שלנו על הארץ היא זכות של ירושה, היא חזקה מאוד. אבל אנחנו לא מפעילים אותה כמו הזכות שישמעאל מפעיל, שזה הזכות שיש לו כממשיך הדרך של אברהם, באופן נרכש. So what is wrong with saying to Yishmael, you know what? Let's make a two-state solution. Why won't they accept? Because when we say to Yishmael, okay, fine, we'll divide the land and we'll have a two-state solution. Yishmael says, you think you're talking to Esav? With Esav, you can make such a deal. He came, he beats you up, and he takes half your land. That's okay. When I'll be in the mood, I'll take the other half. To Esav, it doesn't have to be the whole land. As long as he wins. So Yishmael says, two-state solution? What do you think, I'm Esav? Feh, Esav is Oved Aved Zarah. Don't treat me like Esav, you're insulting me.
That's why a two-state solution is ridiculous. It'll never happen. It was never real. For two reasons, actually. First of all, to Esav, it might be a tempting offer. To Yishmael, it's an insult. But also, we are going to create two states? You can't do that with a Yerusha. We don't have the right or the legal authority to give anything away. So the whole thing is a joke. You can't make a two-state solution. They don't want a two-state solution. Can we stop talking about it already? After the Milchemet Shechet HaYamim, there was a fascinating, interesting debate in the UN. I remember we were boys in yeshiva, but we snuck out to listen on the radio to the debate. All the Arab countries and the communist country were saying, Israel is the aggressor. You fired the first shot. You started this war. We didn't want the war. You started it. One after the other. And Abba Iban was so good. He was so impressive. He was the hero. This went on, I think, for 2 weeks. Towards the end, a minister from, I think, Saudi Arabia, I think, his name was Barudi. He wasn't the ambassador to the UN. He was a minister. But he came special. He got up to speak, and we were laughing so hard because he had a very squeaky high voice. Not like the orators who always know to speak. And this guy was like hysterical, screaming, screeching. And what did he say? He said, we don't want you here. Go away. We don't want your hot dogs and your mini skirts. Go away. He didn't say anything about who started the war. He said, you're not Jews. You're Europeans, and you want to take our land. The entire 2 weeks, the Rebbe didn't say anything about this debate. First of all, because we did fire the first shot. And it was the Rebbe's idea to do it. The Rebbe didn't argue that at all, didn't care. When Barudi said what he said, the next Fabrengen on Shabbat, the Rebbe spoke about it. We are the children of Avraham, Yitzchak, and Yaakov. And we never quit, and we never gave up, and we never changed. We are the children of Avraham, Yitzchak, and Yaakov. And in all the years that the Rebbe spoke, that was so essential to the Rebbe. Every Jew must know, you are the sons of daughters of Avraham and Sarah, Yitzchak and Rivka, Yaakov and Rachel and Leah. Now you see why that was so important. So, what is the solution? The solution is answer the question, answer the argument. They say they inherit Avraham. So what do you say? Two-state solution? We have to say very clearly, we are the children of Avraham, biological children of Avraham. We never changed, we never quit. Even when we didn't have a Brit Milah, even when we didn't daven, even when we had Avodah Zarah,
We are his children and we never stopped being his children. So don't criticize us that we're not religious enough. You don't have to be religious to inherit. And then the rabbis and the speakers should stop saying we're not religious enough and that's why we're having these problems. If we stop doing that and we answer the question, the argument will be over. If we act like we are Avraham's children out of pride, not out of religiosity, but simply because we know who we are, the argument will be over. And what is going to happen is that the people who believe in God and who pray to God five times a day, when they realize that the Jews are the Am HaNifchar and we are B'nai Avraham, Yitzchak, and Yaakov, they will take down the mosque and help us build the Beit HaMikdash. Not only they'll stop fighting, once they realize what the truth is, they're going to want to be on God's side. And if God is with the Yidden, then they're going to want to be our best friends. Alvai, bekarov. So what is Hanukkah? Okay. אוקיי, אז בעצם אמרנו שאנחנו מדברים שתי שפות שונות, מול האויב או מול הישמעאלי, מול המוסלמי. הם מדברים על זה שהם היורשים של אברהם אבינו, שיש להם זכות על הארץ, בזכות הברית שהם מקיימים, והתפילות שלהם, והאמונה שלהם באל אחד. ואנחנו לעומת זאת אומרים, אנחנו דמוקרטיה, אולי נעשה שתי מדינות, אולי נתחלק. והם אומרים, אתם חושבים שאנחנו עשיו? אתם חושבים שאפשר לקנות אותנו? שאנחנו מתעניינים בשפע גשמי? שאנחנו מתעניינים בחצי מהארץ? או בכסף או משהו כזה? זה לא מעניין אותנו. אנחנו היורשים של אברהם אבינו. אנחנו נושאים משהו הרבה יותר משמעותי מלחלק את הארץ, או לקבל מכם כסף, או שוחד. או לא, זה לא משנה לנו. אז שוב אנחנו מדברים איתם כשאנחנו אומרים שתי מדינות, או, טוב, ברוך השם בארץ כבר לא מדברים על זה האמת, זה כבר שנות ה-90. אבל כשאנחנו אומרים את זה או מדברים בשפה הזו, אז קודם כל אין לנו גם, אנחנו רק מוכיחים את זה שאין לנו, אין לנו, שהארץ לא הגיע אלינו בירושה. כי משהו שהגיע אליך בירושה אתה לא נותן, אין לך זכות לתת אותו. אז קודם כל, הם לא רוצים את זה, כי הם אומרים, אין לך, זה שלנו, אנחנו מקבלים את זה בירושה, אתם לא, זה לא שלכם, תראו איך אתם מתנהגים, תראו איך אתם מדברים, זה לא שלכם, זה שלנו. אחרי מלחמת ששת הימים, אז עלה ראש ממשלת ערב הסעודית, והיה לו, הוא צרח בכל כזה צרכני ומצחיק, שבכלל כל היהודים של היום הם לא יהודים אמיתיים, שהם אירופאים. שיש להם חצאיות קצרות והם אוכלים נקניקיות ושהם בכלל לא יהודים, הם לא היהודים מהתנך, מהתורה, אין מצב שככה נראים היהודים מהתורה. וזה הפעם הראשונה שהרבי ממש התבטא ויצא נגד הדבר הזה, הוא לא הסכים לעבור על זה בשתיקה. ומה שהוא אמר זה, לא כעס על היהודים, אתם רואים, אתם צריכים לחזור בתשובה, אם הייתם הולכים עם פאות ועם כובע, אז הם לא היו אומרים עליכם שאתם לא יהודים, לא, להפך. הוא הדגיש שהשייכות של העם היהודי לארץ ישראל זה שייכות של ירושת אבות, שאנחנו הצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, ואנחנו קיבלנו בירושה את הארץ. זה לא קשור, שוב, ירושה זה דבר שלא קשור במה האדם עשה, לא עשה, כמה הוא מוכשר, כמה הוא חרוץ. זה ירושה.
כן, כמו שאתה רואה איזה מישהו בתל אביב ירש את הפנטאוז, את הדירות שלו בתל אביב, הוא לא עבד על זה, זה לא כי הוא מוכשר, ירושה זה לא קשור לכישרון. אז זה מי שאנחנו. אז מה הפתרון למצב? מה הפתרון למצב הזה? הפתרון הוא להפסיק לדבר בשפה אחרת, אלא לענות לטענות שלהם ולהשיב להם באותה שפה שהם מדברים. אתם אומרים שאתם היורשים האמיתיים של הארץ, שאתם הממשיכי הדרך של אברהם, בואו נוכיח לכם שלא. ובואו נראה לכם שיהודי זה יהודי זה יהודי, לא בגלל שהוא דתי או לא דתי, אם הוא שומר שבת או לא שומר שבת, אלא מעצם היותו יהודי, באופן ביולוגי מהותי, הוא היורש של הארץ. אז כל פעם שאנחנו או מדברים בשפה של דמוקרטיה, שתי מדינות, מערביות, מוסר, ליברליות, זה לא קשור בכלל לסכסוך. דבר שני שאנחנו אומרים מהצד הדתי, שאומרים לאנשים, זה בגלל שאתם לא דתיים, זה בגלל שאתם לא חוזרים בתשובה, זה בגלל שאתם לא... זה גם לא קשור, כי זה שוב מדבר באופן שתלוי בדבר. כאילו הזכות שלכם על הארץ היא תלויה באיך אתם תתנהגו, או איך אתם, כמה טובים אתם תהיו. התשובה צריכה להיות, לא משנה איזה יהודי אתה, ברגע שאתה יהודי, אתה צאצא של אברהם, יצחק ויעקב, ולכן יש לך ירושה על הארץ. ברגע שאנחנו נדגיש את השיח הזה, שאנחנו קיבלנו את הירושה מהשם, שאנחנו ממשיכי הדרך של אברהם, שעלינו שורה הברכה, אם אנחנו נדבוק ונגיד את זה בביטחון ובאמת וברמה שנשכנע אפילו את ישמעאל, באותו רגע יהיה מהפך בישמעאל, והוא יירתם לצדנו, יעזור לנו, בעצמו יפנה את הר הבית כדי שיהיה מקום לבית מקדש, בעצמו יפרק את המסגד שלו, בעצמו יתמוך כי הוא ירצה להיות בצד של הקדוש ברוך הוא, כי כל מה שהוא עושה, הוא עושה מתוך איזושהי אמונה שיש לו גיבוי של אלוקים, הוא משתמש בצד של אלוקים. אז צריך להסביר לו שאלוקים לא בצד שלו, ואז רק הוא יוכל לשנות צד. The truth of the matter is that those Jews who were never in Europe and never had to deal with Esav, the Svardim, the Ede HaMizrach, understand this much better than the Ashkenazim. They never got confused between Yishmael and Esav. So those who live with Esav can understand the two-state solution, can understand democracy, because it's the antidote to communism. This is all Esav talk. So you think about this, before Shmini Atzeret, before Shmini Atzeret of this year, what was the big debate that was tearing the people apart in Eretz Yisrael? What's a democracy? Do you do like this? You do like this? The Supreme Court is supposed to act like this, supposed to act like this. It's so irrelevant to the whole picture. And it disappeared overnight. I hope. So what does it have to do with Hanukkah? There was a war. It was a terrible war. The enemy had all the big weapons. They were much more sophisticated. There were many more of them than there were of the Maccabees. And the Maccabees won. It was such a huge miracle, you would think that we would make a bigger deal about it on Hanukkah. We mention it in the Shmoneh Esrei, and that's it. The rest of the attention is on the menorah. Today,
that Israel can beat up Hamas, it's not even a miracle. In fact, it's taking way too long. It should have been done in 2 weeks. Because we have the better equipment and we have the better weapons and we have the upper hand militarily. So for us to win a war against Hamas, we're not even going to mention it in the tefillah. What's the other side of Hanukkah? During the matzav, at the time, Jews were forgetting who they were. They were misyavnim. Not they believed what the Yavanim said. They were misyavnim. They were thinking of themselves as Yavanim. Until the miracle. And that's why Maccabi is me. They said, Mi Lahashem Eli. Who are you? Come back to who you are. That is the miracle of the menorah. The menorah means light. Light means not confused. You see clearly. You just see the emes. That today is the real accomplishment. Beating up Hamas. Of course, we'll beat up Hamas. So what? So what? The main thing is, we were attacked on Shmini Atzeret. So who are we? We are Shmini Atzeret. That's who we are. What were people doing? They were at a dance festival, a song festival. They were dancing because it was Simchat Torah. Maybe they didn't think that, but that's what they were doing. And to this day, Simchat Torah never stopped. Dancing and dancing. Not only the soldiers in Israel, wherever there's a rally pro-Israel, there's dancing. The rallies for the Hamas don't dance. They're starting. They just run and scream. Mm. All the pro-Israel rallies, dancing. It's Simchat Torah. We know who we are. That's that story. I was in an airport, and this guy, a missionary, comes over to me, and he says, you know, the Bible is the word of God. The Bible is true. Every word in the Bible is true, is the word of God. And he went on for about 15 minutes. And then he says, oh, what is your relationship with the Bible? My relationship. I'm a Kohen. So Aaron is my grandfather. So Moshe is my uncle. And Miriam is my aunt. His mouth fell open. He panicked. He didn't know what to say. And he ran away. So I was thinking, what did I say that was so surprising? He was telling me that every word in the Bible is true. So why was he so shocked? See, this is the difference. He is thinking, I am religious, so I believe that every word in the Bible is true. I said to him, yeah, it's true. He's my biological grandfather. That freaked him out. He didn't know what to say. He ran away. That is the answer.
So what should we now do? If you didn't light a menorah last year, Chanukiah, definitely light one this year. But not a little one with little candles. Make it as big as you can. Chabad already put up a menorah in Gaza. A big one. That's the answer. The answer is we never stopped being B'nai Avraham, Yitzchak, V'Yaakov. It's our land. It's clear. There's no question. There's no doubt. Go away. No more arguments. No more debates. It's finished. If you didn't put on tefillin before, put on tefillin. Shabbos candles, Shabbos candles. Everything that a Jew does, we still do. Not to prove that we're Jewish, but because we're Jewish, biologically. This debate is finished. Anyway, I hope this is helpful because if the truth isn't true, then what is? זה מאוד עוזר. הרבה פעמים אחרי השיעור פשוט אנשים אומרים, אני מתוסכל שאני יודע את כל האמת הזו, אבל המנהיגים שלנו לא יודעים. זה מה שאני, זה רוב ההודעות שאני מקבל. שבהנהגה אין שום מודעות לדברים האלה. Yep, the politicians are talking to Esav. Mm-hmm. It's so clear. We are going to fight you to the finish. We're going to wipe you out. You're never going to recover. You're going to be... That's how you talk to Esav. Yishmael is not intimidated by that. ניסן אמר שאתה צריך ללכת, הרב? Yeah. אז אוקיי, אז קודם כל, לפני שאני מתרגם את הסוף, אנחנו שוב מזכירים, הסיבה שעשינו שיעור היום, ביום שלישי, ולא בדרך כלל כמו ביום חמישי, זה בגלל שאנחנו לקראת, עוד כמה שעות נשאר לקמפיין? One day. אנחנו ביום האחרון של קמפיין התרומות, הגיוס, של כל העשייה, כל המפעל המטורף הזה של הרב מניס פרידמן ושל המשפחה שלו ושל העמותה ושל הארגון, ואנחנו מבקשים מכם לעזור ולגייס ולתרום ולאפשר את המשך העשייה. יש לנו עוד ספר שבדרך הולך לצאת בחזרה לתמימות, ספר על זוגיות ואינטימיות שאנחנו רוצים להוציא אותו ואנחנו צריכים אתכם. יש לנו ספר על המלחמה שהולך לצאת בעזרת השם, שהוא נמצא בעריכה כרגע, ספר דיגיטלי, שאתם תוכלו לשלוח לכל המנהיגים ולכל החברי כנסת ולכל ה... אנחנו עבדנו עליו לכתוב ספר חירום, ממש ממש מהר, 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 עם הרבה מההסברים ששמעתם פה בשיעור גם, ועוד שיעורים, ועוד עשייה, וכמו שאמרתי, אנחנו רוצים שהרב יגיע לארץ, ומתישהו שנוכל לעשות הרצאות ואירועים, ו... אז זה תלוי בכם, זה תלוי בנדיבות הלב שלכם ובתמיכה שלכם, וכמובן אל תסתפקו רק בתרומה שלכם, אלא תבקשו מכל מי שאתם מכירים גם לתרום, כדי שיהיה לנו ככה את המאגר הראוי בשביל לפעול עבורכם. וזה היה לי חשוב להגיד, ובואו נתרגם אז את הסוף, את הקשר לחנוכה. בחנוכה היה מלחמה קשה מאוד. לאויב היה הרבה יותר חיילים, הרבה יותר נשקים, הרבה יותר כוח, הוא היה הרבה יותר מתוחכם, ובכל זאת המכבים ניצחו, היהודים ניצחו. זה היה נס אדיר, זה היה נג מעל כל טעם ודעת, מעל הטבע. אבל איכשהו בברכות של החג, באווירה של החג, בחינוך סביב החג, אנחנו לא כל כך מתייחסים למלחמה, אנחנו מציינים את המלחמה, ומתייחסים, לנס שהיה סביב החנוכיה, הפח שמן, נשאר 8 ימים, היה אור גדול. למה הדבר הזה? כי העיקר של חג חנוכה זה היה עניין שאנחנו שכחנו מי אנחנו. כי יהודים,
חשבנו שאנחנו יוונים, שאנחנו מערביים, שאנחנו נאורים, והאור של החנוכיה מייצג את האור של האמת, את הצלילות, את הבהירות, את התמימות, את החיבור לזהות היהודית. וזה העיקר פה יותר אפילו מהמלחמה. אז תחשבו שהפעם במלחמה הזאת אין לך אפילו את הנס, כי זה שאנחנו ננצח במלחמה זה לא דורש נס, זה רק דורש מודעות להבין מי אנחנו. אנחנו, יש לנו יותר חיילים, יש לנו יותר צבא, אנחנו יותר מתוחכמים, זאת אומרת אנחנו עכשיו בבחינת יוון ביחס, מבחינת יחסי כוחות מול חמאס. הם המעטים, הם החלשים, להם אין את היכולות, אז לנצח אותם זה אפילו לא נס. אבל מה חסר? חסר האור, חסר החנוכיה, חסר להבין שאנחנו יהודים. אז החנוכה הזו, העיקר שלה זה להדגיש ולהרגיש את המוחשיות של היהדות שלנו. הרב סיפר שהוא פגש פעם כומר, והכומר אמר לו, אני מאוד מאוד מאמין בתנך, אני ממש מאמין גדול בתנך, התנך זה השם, זה המסר של אלוקים. והוא שאל אותה, מה היחס שלך לתנך? אתה מאמין בתנך כמוני? אז הרב אמר לו, אני יהודי כהן, אז סבא שלי זה אהרון, דוד שלי זה משה, דודה שלי זה מרים. הכומר נבהל וברח. ומה הוא כל כך נבהל? הוא רגיל להאמין שדת זה משהו מיסטי כזה, רוחני כזה, אמוני עתיק מהעם המיסטי התנכי שהיה פעם באי שם במזרח התיכון שאני מאמין בו. בשביל יהודי זה אמת, זה היסטוריה, זה ביולוגיה, זה גנאולוגיה, זה עץ משפחה, זה הדבר הכי טבעי, הכי מוכר, הכי יסודי שיש ביהודי. זה מציאות אחרת לגמרי. זה לצאת ממחשבה של דת ואמונה ולחשוב באופן של עובדה, אמת פשוטה. אני יהודי, אני חלק מהעם הזה. אז אם לא הדלקתם חנוכיה השנה שעברה, אז השנה תדליקו, ואם הדלקתם, אז השנה תדליקו חנוכיה יותר גדולה, הכי גדולה שאתם יכולים. חב"ד כבר הכינו חנוכיה בעזה, כי כל העניין זה להביא את האור עכשיו. האור של היהדות, האור של אנחנו היורשים, הארץ היא שלנו, תניחו תפילין, תדליקו נרות שבת, תהיו בטוחים במי שאתם, במה שאתם, ובירושה שקיבלתם, בשליחות האלוקית שיש לכם, והאור הזה, האמת הזו, זה כל מה שאנחנו צריכים. יתרון צבאי לא חסר לנו. כל מה שאנחנו צריכים זה לדעת מי אנחנו, ואז אנחנו לא נתרגש מכלום. תודה רבה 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 רבה. I have one last minute. There is somebody listening whose name is Rotem. Rotem, are you from Turkey? רותם זה שם מאוד נפוץ בישראל. Yeah. כנראה ישראלי. מה, יש לך תלמיד טורקי שנקרא רותם? Yeah. לא, אבל רותם זה ישראלי מאוד. Okay. Anyway, there's no picture, so I don't know. Okay, thank you everybody. Thank you for listening. Chag Sameach. Chag Shel Or Gadol. Not only for us, but for everybody, because you have to light the menorah that the world should see it. Not for the inside, it's for the outside. And it's not for people who are living during the day, it's for the nighttime when there's choshech, and there's never been such a choshech before. So the light of the menorah will now clear up the choshech that is making everybody crazy, and we will finally be normal again, and then the whole world will be normal again. And then we'll be able to keep on dancing. Baruch Hashem. Be a permanent Simchat Torah. Sherak nirkod v'nismach v'shenireh v'nisim. תודה רבה הרב, אנחנו אוהבים אותך, תודה רבה. שיהיה בשורות טובות. הצלחה.
אמן, אמן, אמן. תודה רבה לכולם, אני שוב מזכיר, תרומה לרב מניס, זה הזמן, שיעור תניה, כל יום שני, אני ממש אשמח אם תבואו ספציפית בשני הבא, כי אנחנו עושים התוועדות עם הרב מנדי טורג'מן, התוועדות, יהיה מוזיקה, יהיה סופגניות, יהיה כיף, יהיה חסידות, יהיה עומק, יהיה מאמיץ, יהיה מעשיר, אז תבואו לבית מעשים טובים ברמת גן, ביום שני ב8:30, להתוועדות חנוכה שלנו, מוצאי שבת, אנחנו לומדים שיחות בדבר מלכות, עם סעודת מלווה מלכה, אז תיכנסו בזום, ונשתדל להביא את הרב מניס בכל הזדמנות, לא קל, אבל כל פעם שאפשר. תודה, לילה טוב, חג שמח.